היי חברים, מה שלומכם? היום אנחנו הולכים לדבר על נושא שהוא סופר חשוב למישהו שרוצה לעשות קידום בגוגל, לא משנה אתם עושים את זה בצורה אורגנית או בצורה מאומנת, הנושא הזה בטח מעניין אתכם, ואנחנו הולכים לדבר איזה ביטויי מפתח אנחנו צריכים לבחור כדי לשווק את עצמנו בגוגל. תראו, יש למעשה הרבה מאוד גישות בלבחור ביטויי מפתח, אבל אני כן אתן כאן דגש בבחירת מילות מפתח דווקא לפרסום מאומן. ולמה דווקא לפרסום מאומן? כי זה קצת, בגישה זה קצת שונה, אוקיי? אז אני אחלק את הביטויי מפתח שלנו לשני חלקים. אני אוהב ככה לחלק את כל הביטויי מפתח שאני בונה קמפיינים ללקוחות, אז אני בדרך כלל באמת עושה חלוקה לשניים, אוקיי? אז בואו נדבר קודם כל על החלק הראשון. החלק הראשון זה ביטויי מפתח שאני קורא להם אינפורמטיביים. מה זה אומר ביטויי מפתח אינפורמטיביים? זה כל המידע שבן אדם מחפש בגוגל, איך לעשות את זה, איפה למצוא את זה, וכל המידע שגם אנחנו כמשתמשים בגוגל גם מחפשים בצורה דומה, אוקיי? למה ביטויי מפתח כאלה הם פחות טובים לקמפיינים שלנו בגוגל? למרות שזה לפעמים זה נשמע מאוד הגיוני. אם עכשיו נגיד סתם לצורך הדוגמה אני אינסטלטור, אז למה שאני לא אקדם את הקמפיין שלי למשל תחת הביטוי איך בעצם להתפטר מהסתימה בצינור, זה לא מתחת לכיור. אז תראו, בדרך כלל אנשים שיחפשו כנראה ביטויי מפתח כאלה, הם כנראה מחפשים מידע, ויש מצב גדול שהם גם מחפשים לפתור את הבעיה הזאת לבד, והם לא צריכים אתכם כאנשי מקצוע. עכשיו, לנו מאוד מאוד חשוב להיות מאוד מאוד ממוקדים, כי אם אנחנו נבחר ביטויי מפתח מהסוג הזה, סביר להניח שכן, אנחנו נחשף, אולי אפילו נשלם לקליק יחסית זול, וגם נקבל כנראה הרבה תנועה לתוך האתר, אבל שורה תחתונה זה בסוף לא מתורגם לתוצאה הסופית שאנחנו רוצים לקבל בדרך כלל פניות כשאנחנו עושים קמפיין ממומן. אוקיי, אז זה הביטוי המפתח שהייתי ממליץ לכם קצת טיפה להיזהר ולהתרחק מהם. אני לא אכנס כרגע איך לעשות את זה ברמה הטכנית, כי ברמה הטכנית יש לי סרטונים אחרים בערוץ היוטיוב. אני רק רוצה שתבינו כאן מההדרכה הזאת, מהסרטון הזה, מה בעצם השיטה וגם השיטות וגם הסוגים של מילות מפתח. אז אנחנו הולכים בעיקר להתמקד במה ולא באיך, אוקיי? אז זה הביטויי מפתח אינפורמטיביים, ועכשיו אנחנו נדבר דווקא על ביטויי מפתח שהם יותר מתאימים לנו לקמפיינים בגוגל, שגם שם צריך מדי פעם להיזהר ולבדוק כל ביטוי שאנחנו בוחרים. סתם לצורך הדוגמה, אני יכול למשל לבחור מילת מפתח אינסטלטור בתל אביב, אוקיי? זו למשל מילת מפתח שיכולה להיות מילת מפתח טובה, כי כל מישהו רוצה אינסטלטור בתל אביב, הוא ייכנס לגוגל ויחפש, אוקיי? אתכם. עכשיו, אלה המילות המפתח שכן הייתי בוחר בתור התחלה, במיוחד אם אתם עסק שעובדים באיזשהו אזור גיאוגרפי מסוים, זאת אומרת לבחור את המילות מפתח בתוספת לשם של העיר, שבה אתם נותנים שירות, וככל הנראה זה יזרים לכם טראפיק שהוא טראפיק איכותי לתוך האתר, וזה בסוף יתורגם לכם גם לפניות. מאיזה ביטויים כן הייתי קצת נזהר? זה מביטויי מפתח שמורכבים בדרך כלל ממילה אחת, כמו למשל אינסטלטור. אם אני בוחר מילה אינסטלטור, קצת קשה לי להבין מה הכוונה של המשתמש שהוא רושם כזה דבר בגוגל, ויש כאלה הרבה, בסדר, שרושמים פשוט מילה אינסטלטור. וכאן באמת נשאלים הרבה מאוד שאלות. מצד אחד זה נשמע לי הגיוני לבחור מילת מפתח כזאת אם אני נותן שירות בתחום האינסטלציה. מצד השני, זה יכול להיות בעייתי קצת אם אני אבחר מילה כזאת, אוקיי? לקדם. למה זה יכול להיות בעייתי? כי בן אדם שרושם אינסטלטור בגוגל בלי שום עוד צירוף מילים, אנחנו לא יכולים להבין מה באמת הוא רוצה. להבדיל מהמילה שנתנו דוגמה קודם, שזה אינסטלטור בתל אביב, אנחנו מבינים שכנראה בן אדם נמצא באזור תל אביב והוא רוצה למצוא אינסטלטור שנותן שירות באזור הזה. אז כשבן אדם רושם רק מילה אינסטלטור, מאוד קשה להבין מה הוא רוצה. האם הוא רוצה ללמוד את התחום הזה? האם הוא רוצה סתם לקבל מידע, איזה סוגים של אינסטלציות יש, בסדר, ועוד הרבה מאוד דברים, שמאוד קשה לנו להבין מה הכוונה. ובדרך כלל מה שקורה בבחירת מילות מפתח כאלה, לקמפיינים שלנו בגוגל, זה לא שזה לא מביא פניות או לא מייצר פניות בכלל, זה כן יכול בחלק מסוים להביא לנו פניות, אוקיי? ומצד שני זה גם יכול להביא לנו הרבה מאוד תנועה, שבסוף לא מתורגמת לשום דבר.
ואנחנו בדרך כלל, כמו שאמרתי, בקמפיינים שלנו רוצים להיות סופר ממוקדים, סופר מדויקים. למה? כי על כל קליק כזה על המודעה אנחנו למעשה משלמים כסף. אז לא בא לנו לשלם כסף על אנשים שבתכלס אין להם שום כוונה גם לפנות אלינו. אוקיי? אז זה בעצם המילות המפתח שהייתי מציע לכם לבחור, במידה אם אתם עושים קמפיינים בגוגל. בואו רגע נחזור קצת טיפה למשהו שהוא קשור לאורגני, בסדר? לקידום אורגני, לכל מי שעושה קידום אורגני. אז תראו, גם בקידום אורגני, למרות שאנחנו לא משלמים על התנועה הזאת כסף, כי כל מי שמגיע אלינו בסופו של דבר מגיע לנו בצורה חינמית, בשביל זה אנחנו גם מייצרים את התהליך הזה. אבל אם אנחנו שוב פעם נביא הרבה תנועה של כל מיני אנשים שמחפשים נגיד איך לפתור בעיה בצנרת, אז סביר להניח שיהיה לנו קשה מזה לייצר פניות. מצד אחד יכול להיות שאנחנו נקבל הרבה תנועה, אבל מצד שני הפניות אנחנו כנראה נקבל לא הרבה. אבל בסדר, זה מאוד תלוי בתחום, כי יש הרבה מאוד תחומים שהם תחומים קצת יותר מורכבים מהתחום האינסטלציה. נניח, בוא ניקח תחום הנדל"ן, אוקיי? ניקח איזשהו תחום מורכב יחסית. אז ברגע שבן אדם בא לגוגל ומחפש תשובה לשאלה שלו, למשל, איך לקנות דירה בתל אביב בלי להפסיד יותר מדי כסף, אוקיי, סתם כדוגמה. אז הוא כרגע מחפש מידע. כן, סביר להניח שהוא ייכנס לאתר שלנו, ואם יש לנו את המידע המתאים, אז אנחנו אמורים להופיע לו, אם אנחנו כמובן עושים קידום אורגני, והוא יכול להיכנס לאתר ולקרוא את המידע שיש לנו באתר. אוקיי? קרא את המידע ולא בטוח שהוא הופך להיות עכשיו כרגע ללקוח פוטנציאלי. אבל בגלל שזה תחום מורכב, יכול להיות שכרגע בן אדם מחפש רק מידע, ולאט לאט ברגע שהוא יקבל יותר מידע ויותר אינפורמציה, לא רק מהאתר שלנו, אוקיי? מה שנקרא בשפה המקצועית מסלול לקוח. בן אדם בדרך כלל בתחומים מורכבים, המסלול שלו עד שהוא מתחיל לפנות למישהו הוא מסלול יחסית ארוך. לכן הוא יכול להיכנס הרבה מאוד פעמים לגוגל, בין היתר גם לאתר שלנו, ולחפש את המידע. זה לא אומר שזה לקוח לא פוטנציאלי, זה יכול להיות לקוח פוטנציאלי, הוא פשוט כרגע נמצא באיזושהי רמת בשלות, נקרא לזה ככה, מאוד מאוד נמוכה. ואז אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון, שללקוח יכול לקחת הרבה זמן עד שהוא מתבשל. בסדר, אני אקח עוד דוגמה נוספת כדי שיהיה לכם אולי קצת טיפה יותר ברור. תחום שלי, בסדר, לא מעט פעמים פונים עליי אנשים שעוקבים אחריי כבר שנה, לפעמים גם יותר. ממש קיבלתי שיחה כזאת לפני שבוע של בן אדם שפנה אליי, אומר לי, תקשיב, אני עוקב אחריך כבר לא מעט זמן, מעל שנה, ועד עכשיו לא פניתי אליך, כי לא הייתי מספיק בשל. הוא אפילו אמר את זה במילים כאלה, לא הייתי מספיק בשל, ולכן ברגע שממש התעורר בצורך, והרגשתי שאני חייב עזרה, אני פשוט, דבר ראשון שקפץ לי בראש זה השם שלך, ופשוט פניתי אליך. עכשיו, אני בשיטת שיווק שלי בעסק, אני עושה הרבה מאוד שיווק באמצעות תוכן. בסדר? יש לי גם סרטון נפרד לזה בתוך ערוץ היוטיוב, ובחלק מתהליך אני באמת חושף הרבה מידע, ומגיעים אליי הרבה אנשים שבסוף לא פונים אליי. רואים אותי ביוטיוב, נכנסים לאתר שלי, רואים אותי בפייסבוק, בכל מקום, ולא פונים. לא פונים, אבל כן מתחילים לעקוב אחריי, וזה בסדר. זה בדיוק מה שאני רוצה להשיג. לא רוצה להשיג כרגע פניות כאן ועכשיו. השיטה שלי, או נקרא לזה האסטרטגיה שלי, זה לתת לאנשים את התוכן, לחשוף אותם אליי, למקצוע שלי, לאיך שאני בעצם עושה את זה, ולמידע שאני מעביר ולערך שאני נותן, כדי שיווצר בינינו חיבור. וברגע שהם יהיו מספיק בשלים, וברגע שהם ירצו לקבל את השירות שאני נותן, הם ידעו לפנות אליי. בסדר? אני פשוט הרבה יותר סבלני, ואני ממשיך לייצר תוכן, למרות שאני יודע שהוא כרגע לא נותן להם פניות כאן ועכשיו, אבל לאורך זמן זאת השקעה שבאמת יכולה להיות טובה. לכן, אם אנחנו עושים רגע הפרדה למה שדיברנו מקודם, אז קידום אורגני זה יותר עבודה לטווח רחוק. זאת אומרת, אנחנו עושים כאן איזושהי השקעה, איזשהו תהליך, שבסופו של דבר יתורגם לנו לפניות, כן, זה ייקח זמן, זה יכול לקחת בכיף איזה כמה חודשים. צד שני, פרסום מאומן אמור לייצר תוצאות כאן ועכשיו. בגלל זה הבחירה של ביטויי מפתח צריכה לצאת מהמחשבה הזאת. אם אני רוצה פניות כאן ועכשיו, אז כנראה שאני אפנה לפרסום ממומן, והבחירת מילות מפתח שלי צריכה להיות כמו עם פינצטה. זאת אומרת, אני בוחר כל מילת מפתח כמה שיותר קרובה
לאנשים שכנראה ממש בשלים ורוצים לקנות ממני את השירות. כמובן שצריך לפעמים לבדוק את הביטוי המפתח שאנחנו בוחרים. לא תמיד אנחנו יכולים להסתכל על ביטוי מפתח ולהגיד, אוקיי, זה בדיוק הביטוי מפתח שהולך להביא לי את העבודה. לא תמיד זה קורה ככה, ולכן גם הביטויים שנשמעים לנו הכי הגיוניים לבחור, לפעמים מראים לנו תוצאה ההפוכה לגמרי. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים פשוט והקמפיין לא מייצר שום דבר, אוקיי? ובהתחלה זה היה נשמע לנו באמת הביטוי הכי מתאים לעסק. גם זה יכול לקרות, לכן אנחנו תמיד צריכים לעשות בדיקה, צריך תמיד לנתח, תמיד צריך לבדוק כשאנחנו עושים פרסום ממומן. אוקיי? בקידום האורגני אנחנו לפעמים נלך גם על כיוון שהוא כיוון יותר, כמו שאמרתי, לביטויי מפתח אינפורמטיביים, במיוחד בתחומים שהם תחומים קצת טיפה יותר מורכבים, כמו למשל נתתי דוגמה נדל"ן, וגם התחום שלי, בסדר? התחום שלי הוא גם קצת טיפה מורכב, ולכן כדי שבן אדם ייחשף אלינו, וכדי שבן אדם ישמע עלינו שאנחנו בכלל קיימים, ושנראה לו בכלל את המקצועיות שלנו, אנחנו לפעמים הולכים לכיוון הזה, לבחירת מילות מפתח אינפורמטיביות. איך, למה, כמה, וכל הביטויי מפתח למיניהם, בסדר? מה שנקרא בשפה המקצועית זנב ארוך. אז זאת ההפרדה שאתם תמיד צריכים לעשות. ממליץ לכם בחום ממש להשקיע בכל התהליך הזה, כי לפעמים יוצא לא מעט פעמים לראות שאנשים פשוט סתם בוחרים רשימות מילות מפתח גדולות כאלה, ויש שם מלא ביטוי מפתח. חברים, זה כבר לא השיטה. זו הייתה שיטה שהייתה עובדת פעם, שהיינו באמת לוקחים המון ביטויי מפתח, ומנסים בעצם להכניס כמה שיותר. אני חושב שהיום גישה צריכה להיות קצת אחרת, ואנחנו צריכים להיות יותר ממוקדים, ויותר בררנים בבחירת מילות מפתח שלנו. אגב, לא רק בפרסום ממומן, גם בקידום אורגני. כי לפעמים אנחנו יכולים פשוט באמת להביא תנועה, שבסוף גם כעבור זמן מסוים זה לא מתורגם לתוצאה, בסדר? ולכן אנחנו צריכים להיות מאוד מתוחכמים, ואם אתם פחות מכירים את זה, פחות מבינים את זה, איך לעשות את זה ואיזה ביטוי מפתח לבחור, או שתתייעצו עם איש המקצוע ותשאלו אותו, או תעשו את זה פשוט ביחד. אני תמיד ממליץ לעשות ביחד עם איש מקצוע את התהליך הזה, כי אתם בתור בעלי עסקים אמורים להכיר הרבה יותר טוב את העסק שלכם מאשר כל איש מקצוע אחר. לכן אני תמיד ממליץ לעשות את התהליך הזה דווקא ביחד. ואם אתם בכל מקרה רוצים ללכת ולעשות את זה לבד, אז אני ממליץ, מעבר לסרטון הזה שראיתם כרגע, שנתן לכם איזשהו בסיס, איזושהי התחלה מסוימת, תלכו ותתעמקו קצת יותר בתחום הזה, של המחקר מילות מפתח, איך עושים, איזה מילות מפתח בוחרים. למה? כי כמה שתהיו יותר מדויקים, ככה כמו שאמרתי מקודם, תצליחו פשוט לייצר תהליך יותר נכון, ותצליחו לשווק את העסק שלכם בצורה יותר מדויקת ויותר מבוקרת. לכן, אם אתם רוצים, בסדר? ואתם מחפשים איש מקצוע כזה, ואתם רוצים שמישהו יעזור לכם ויכוון אתכם איך לעשות את זה נכון, אתם מוזמנים לפנות אליי, איפשהו כאן מתחת לסרטון תמצאו את פרטי הקשר שלי, ותפנו אליי, נדבר וננסה לעזור לכם בכל מה שאני יכול, אוקיי? בינתיים, ביי חברים, ואם אתם עדיין לא עוקבים אחרי ערוץ היוטיוב שלי, או בכלל לא עוקבים אחריי, כדאי לכם, כי אני באמת מדי שבוע מייצר כאן סרטונים שיש להם הרבה ערך ויש הרבה מה ללמוד מזה. אז ביי בינתיים חברים, וניפגש בסרטון הבא.